נו חיוך, פורים, פורים. איזה יום נפלא, יום הכי גדול בשנה. צריכים ללמוד מרחל אמנו. רחל אמנו אמרה לי, יעקב, אבא לי בנים, ועם עין מת אנוכי. אומר רבי יעקב אבו חצירא, זכותו יגידנו אמן, אמרה ככה, מה זה אהבה? היי בית היי, המן בן המדתה. המן חייב שיהיה לי בנים, והבן השני, מי זה? בנים זה מינימום שתיים, הבן השני מי זה היה? בנימין, שבבנימין יצא מרדכי, שבני מרדכי, כל עם ישראל היו מתים. אז רחל אמנו פעלה בתפילה שלה, כבר את הישועה שתהיה בזמן מרדכי ואסתר, כבר. לכן כל אדם יכול בפורים לפעול לא רק ישועה לעצמו, אלא לדורי דורות. דורי הדורות שמתפלל על דבר מסוים זה לא רק לעצמו, זה לדורי דורות שתבח שמולעת. לכן ממש, עוד פעם אני תמיד מזכיר, על זה אומרים לא כל יום פורים. לא, אתה בא באמצע השנה, אחרי פורים, לפני פורים, אחרי פורים, כשברוך הוא יגיד לך, לא כל יום פורים, למה לא באת בפורים? בפורים כל אחד יכול לפעול ישועות, כל אחד, אין ממש. לכן ממש כל אחד יראה מהאחרי המגילה שקוראים בלילה, עד מחרת בלילה זה נקרא זמן לפעול ישועות, להתפלל. כשאני מדבר להתפלל, לא צריך לקחת שום ספר, פשוט לדבר. דבר, זו התפילה. לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם אבא שבשמיים, בלשון שלך, בלשון שלך, בשפה שלך, בשפה שלך בפשטות. לדבר. אבל צריך תמיד לראות שאתה רוצה לפעול איזה ישועה, להאריך בזה, ולחזור. אני חושב שאמרתי פעם, למה תחזור? כשאתה רוצה לשכנע מישהו, אז אתה מסביר את עצמך, ואתה אומר, לא, תבין אותי טוב, אני חייב את הדבר הזה, אני חייב. תבין, זה לא, אין, אני צריך את הישועה הזאת, אני צריך את הדבר הזה. אז אתה מדבר עם הקשבור, אתה חוזר על זה עוד פעם, ועוד פעם, בזה נראה, בזה אתה מביע את הרצון שלך, שאתה כן רוצה, ואז מתקיים החוק, בדרך כלל רוצה להילך מוליכים אותו, ואז מוליכים אותך, אז מוליכים אותך. כמובן, חשוב מאוד להתפלל על כל דבר, אבל על התשובה, להתפלל על התשובה, זה מלא יהיה כל הישועות. בואו שלום, תחזיר אותי בתשובה, תקרב אותי לדרך התשובה, להתפלל על הילדים שיחזרו בתשובה, על הבעל, על האישה, כל אחד. אז יהיה רצון שפורים הזה, נפעל ישועות גדולות, בתשובה שלמה, בגאולה שלמה, אמן. תנו חיוך.